אתה יכול לבוא לגור איתי? ג'ני, בואי. הראשון במיטה. בסדר, אבל מה כאן שעשיתי עבודה? יום אחד, אולי שניים כאן. שטויות, הוא שלא כל כמו שאתה רוצה. בואי. לילה טוב, מה שלי? אתה צריך לחזק את הכוחות שלך. תודה, בובסון. הנה באווירון. צריך לקחת את זה להסתיר. ביוטיוב תפרסם את זה. בטח. אשתדל לא להטריח אותך. זה בסדר גמור. יש עוד משהו שאתה לעשות בשבילך? חמוד. לא, זה לא מספיק. בעצם. הוא השתגע, זהו.